ואתחנן אל אדוני בעת ההיא לאמור, אדוני אלוהים, אתה חילות להראות את עבדך, את גודלך, ואת ידך החזקה, אשר מאל בשמיים ובארץ, שיעשה כמעשיך וכגבורותיך. ברוך הבא. אומר העברים המפרשים, ידוע שבהתחנן, מה אומר כבודו? מה הוא אומר? ידוע מקום? במצלמה רואים כל מי שנכנס לפלאפל, זה לא צנוע. הוא אומר זה לא צנוע כי רואים את זה בחוץ. אל תסגור, בסדר. צודק, חכם שמעון הוא איש המקצוע. שרב כבר ל-30 שנה פה איתנו. ועוד 130, חכם שמעון. אז ידוע שהפרשה שלנו ואתחנן תמיד יוצאת אחרי תשעה באב והיא שבת נחמו. ואגב, אומר לכם עוד דבר, שתדעו שכל הפוסקים הראשונים כתבו שנהגו השבת הזאת לעשות סעודה מיוחדת לכבוד זה שעברנו בשלום את תשעה באב ואת הימים האלה ולכבוד בית המקדש. כך כתב הרטב"א עליו השלום בחידושים שלו במסכת מגילה. אמר ולכן נהגו בשבת זו לעשות סעודה גדולה, שבת זו. אמר עליו השלום רבי יהושע בן שועב, תלמידו של הרשב"א, הוא גם היה באותה תקופה, גם הוא מעריך מאוד בנחמו נחמו עמי, ויש לו הרי על סדר הפרשיות דרשות, על סדר הפרשיות, שהגיע לפרשת ואתחנן, העריך שם. וגם כתב שיש לעשות שמחה גדולה. אבל אנחנו בעד זה, שוויון בין העדות. יש גם שני גדולים אשכנזים, המהריל עליו השלום, גדול רבני אשכנז, כך הוא כותב בהלכות תשעה באב, שבשבת זו, שבת נחמו, נהגו לעשות שמחה, לבוש בגדים יקרים, ולשמוח ולאכול מעדנים, ולהתענג בו. שעניין בשבת זו לשמוח שמחה גדולה. ואחריו היה, זה היה לפני עליו השלום, רבי יוסף יוזפה, בעל יוסף אומץ האשכנזי, הקדמון. הוא חי 69 שנים, והיה גאון גדול. גדולי רבני אשכנז, הוא היה בגרמניה. וגורש, סבלו, תמיד הגרמנים הארורים עשו צרות צרורות לעם ישראל, במשך כל הדורות. והוא מסכן גם כן, גורש, ואחר כך חזר לעירו, אז הוא כותב גם כן, הוא מביא את רבי יהושע בן שועב שאמרתי לכם, ואומר, הנה יש לנו ארבעה, ועל ארבעה לא השיבנו שכתבו, זה מה שמצאתי, בטח יש עוד פוסקים. כולם קדמונים, כולם כותבים שבשבת זו צריך לשמוח ולעשות סעודה מיוחדת. אז גם מי שבשבת לפעמים מוותר על החמין או אני יודע מה, שבת יאכל ויתענג וישמח ויאכל דברים טובים. אז הגאונים בזמנו שלחו לכמה קהילות, כך מביא גם הטור, מביא המטה משה, הביאו גם רבי דוד אבו דרהם, הרבה מאוד מעריך בזה, שלחו סימנים של זמני קריאת התורה. למה? כי עד אז, לפני 1200 שנה, היו קוראים את התורה אחת לשלוש שנים. היו מסיימים אותה. והיו קוראים כל שבת שליש פרשה. זה האמת, זה לא נקרא פרשה, זה נקרא סדרה. סדרת ואתחנן. סדרה, לכן תמצא בראשונים. היום זה נהיה לנו בסלנג. כולם, פרשת ואתחנן. כי פרשה פירושו פרשה פתוחה או פרשה סתומה. למשל כאן אצלנו, בינתיים עד שאתה מגיע בנשב בגיא מול בית פאור, תחילת פרשה. זה סוף פרשה. בתורה זה הולך קטעים קטעים בספר תורה עצמו. וכן על זה הדרך. תמשיך הלאה וכך תמצא. אחר כך, כי אדוני אלוהיך אש אוכלה ואל קנה, פרשה. כי תוליד בנים מתחיל פרשה חדשה. אז זה נקרא פרשה. והרמב״ם מונה מספר הפרשיות שיש בתורה כך וכך. פתוחות כך וכך, סתומות כך וכך. אבל זה סדרה.
אז אחרי זה התחילו לסדר את הפרשיות לפי הנושאים. אז כתבו להם הגאונים סימן. אמרו להם כך. אמרו להם פקדו ופסחו. פקדו זה צו, זה צווה. פקודה. אחרי פרשת צו תעשו פסח. אבל שנה מעוברת זה לא יוצא צו שבת הגדול. יוצא עדיין אתה באדר בצו. אז במעוברת סגרו ופסחו. סגרו זה טהרות, תזריע, אחרי תזריע יבוא טהרות, שהוא מסגרים אותו, נראה אותו במסגר, סגרו ופסחו. זה במעוברת, כך כתבו. אחריו יבוא מנו ועצרו. מנו זה פרשת במדבר, שם יש הדגלים, וכל שבט ושבט כמה היה באותו שבט, וביחד כל שלושה שבטים היו דגל אחד, כמו דגל מחנה יהודה, היה בצד מזרח, דגל מחנה ראובן, דגל מחנה אפרים, דגל מחנה דן. אלה ארבעה דגלים. אז שם בתורה, תקרא בפרשת במדבר, כתוב כל שבט, כמה אנשים, גברים היו. אז אם כן, מנו ויצרו. תמנו במדבר ותעשו עצרת. סתם עצרת זה שבועות. למה? אין שם לא סוכה ולא מצה. אבל בפסח אומרים חג המצות. בסוכות, חג הסוכות. אבל בעצרת מה זה? יום טוב. עצרת תהיה לכם. אחר כך, עכשיו באה פרשה הזאת, צומו וצלו. צומו תשעה באב, וצלו והתחנן. כל דיני הגמרא הביאה מפה כל הדינים של איך אדם צריך לעמוד עמידה. המתפלל, הרי התפלל עד שתחון דעתו עליו. יש עד שתחול דעתו עליו. עד שתחונן דעתו עליו. כלומר, לא יבוא ויעמוד עמידה. לכן, התקינו לומר קודם אשר יש בביתך, לומר עוד פסוקים, בשחרית יש לנו יוצר ועוד, וכן בערבית, כדי שלא יבוא ויעמוד עמידה. ולכן תפילת ערבית, גם שמתפלל מוקדם, הגמרא אומרת, למשל עכשיו אפשר להתפלל בפלג המנחה, היום 6:30 אפשר להתפלל ערבית, אבל אסור לבוא ולעמוד עמידה, אלא קודם יגיד ברכות קריאת שמיים, קריאת שמע. שואלת הגמרא, למה אומר? כדי שעמוד להתפלל מתוך דברי תורה. אבל קריאת שמע לא יצאנו מדי חובה, עד שיגיע הזמן, 18 דקות כדאי אחרי השקיעה, אז אומר קריאת שמע, זה קריאת שמע בעונתה. אחרי זה, צומו וצלו. אחר כך מה בא? סוף התורה, לקראת הסוף, סוף השנה. קומו ותקעו. קומו, ניצבים. אתם ניצבים היום כולכם. למה? פעמים ניצבים וילך, הולכים מחוברות. פעמים הן נפרדות. יוצא נדיר, אחת לכמה שנים, שניצבים לבד וילך לבד. עצו, תקומו ותקעו. אחר כך נתנו עוד סימן, נתנו רביעי, בג המלך. בג היה הרי אצל דניאל, פת בג. היו אוכלים לחם שהם עשו, ובג זה גבינה. אז בג המלך, ושם כתוב בג המלך. מה זה בג? אומר, זה פת וילך. מיד וילך. מה העניין? פרשת וילך זה יוצא אחרי תקיעת שופר, שבא תקיעת שופר, אלה השבתות של תשובה. הרי הגמרא כך אמרה, תלה דפורענותה, ברוך השם עברנו בשלום. עכשיו השבת מתחיל שבע דנחמתה, שב דנחמתה. הם שבע פרשיות נחמה. אחר כך יש שתיים של תשובה. תלוי מתי יוצא, אם יוצא כיפור בשבת, זה לא שתיים, זה אחד. אבל אם יוצא כיפור באמצע השבוע, יש לנו שתי שבתות של תשובה עד שמגיע חג הסוכות. אז זה הסדר. עכשיו, מה היה פה? משה רבנו עומד ומתפלל, מבקש מהקדוש ברוך הוא. בית חנן אל אדוני בית האל אמור. קשו. הרי משנה מסכת סוטה אומרת, תחילת הפרק, מי לנו גדול ממשה? שלא יתעסק בו, אלא הקדוש ברוך הוא. מי יתעסק בקבורתו של משה? רק הקדוש ברוך הוא. אף אחד לא נשא את מיטתו של משה. שנאמר, ויקבור אותו בגיא מול בית פאור. ויעמוד שם משה על פי אדוני.
כביכול שם פיו על פיו, אם אפשר לומר אצל הקדוש ברוך הוא שלו פה או מה, אבל הפסוק ככה אומר, שם פיו על פיו ונשיקה הוציא את נשמתו, אמר לו, אני לא מוסר אותך ביד הפלוני, לסמך מהם, אלו, סמך מהם בא, ניסה, שלח אותו הקדוש ברוך הוא. ומשה רבנו עיוור את עינו וגירש אותו. וברח 1,600 קילומטר משם. אמר לו, לך רשע, אני לא מוסר נשמתי בידך. והוא אומר לו, כל באי העולם אני הרגתי, את כולם. אמר לו, התחיל למנות לו, צדיקים. אמר לו, לך מפה. והיה באמצע לכתוב ספר תורה, וזה בא מפריע לו. גרש אותו. מי יש כמו משה רבנו? עושים משה רבנו זה איזה אדם מן השורה, השם מרחם. אה? אה לא, זה שני דברים, איפה הלכת רחוק, רחוק, רחוק. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדבר. רציתי לרגע קצת, אז תשמע, רבי אברהם אזולאי כותב שיש מלאך של רחמים, זה מלאך גבריאל, ויש סמכמם. לחוץ לארץ, סמכמם הרשע הוא אכזר, הוא נוטל את הנשמות שם. אבל פה בארץ ישראל אין לו רשות, אבל גבריאל עושה כאילו על חשבונו. אבל זה מלאך, זה לא הקדוש ברוך הוא. אז פה בארץ ישראל על ידי גבריאל. אבל אתה רוצה להגיד לי שמי שרשע, כמו אני רוצה להגיד מי, זה גבריאל ייקח אותו? אין לו עסק איתו גבריאל, לא רוצה להתקרב אליו בכלל. כן, צריך לדעת מי ומה ואיך, לא משנה. אז עכשיו הקדוש ברוך הוא בעצמו התעסק עם משה רבנו. ולמה? כיוון שמשה רבנו ויקח משה את עצמות יוסף, אמו מי לנו גדול מיוסף, שלא התעסק בו אלא משה. אף אחד לא לקח את המיטה של יוסף הצדיק, לא משה רבנו. והוא הלך שלושה ימים, כמו שהגמרא מסכת סוטה אומרת, חיפש אותו בנילוס, עד שבא סימן הזאת, סרח בת אשר, שנכנסה חיה לגן עדן, זכתה גם כן בישרה את יעקב אבינו על יוסף, והיא גם כן גילתה למשה רבנו איפה בנילוס נמצא, בקרקעית של נילוס נמצא ארון של יוסף, והוא העלה אותו. ומשה טיפל בו. ולמה זכה יוסף? כי יוסף קבר את אביו. מי לנו גדול מיעקב שלא התעסק בו אלא יוסף. כך הפסוק מעיד עליו, שהוא עלה, אז תראה איך הקדוש הוא משלם. יוסף קבר את יעקב אביו, ועלה איתו לארץ ישראל, קבר אותו שם וחזר. ואחר כך בא משה רבנו טיפל ביוסף, בא הקדוש ברוך הוא טיפל במשה. אין הקדוש ברוך הוא מקפח שכר כל בריאה. עכשיו מה העניין שהוא ביוסף? אלא, צריך לדעת דבר אחד, זה קשור גם לשבת הזאת. סיבה שלנו בגלות, רבותיי, זה בגלל אבון מכירת יוסף. אמנם זה היה הסיבה לירידה למצרים, אבל עד היום, הגמרא בירושלמי, מסכת עבודה זרה אומרת, שאורך הגלות זה בגלל מכירת יוסף. ומה קשור? אז תגיד מה, הם מכרו את יוסף. אנחנו גם מוכרים את יוסף. יש לנו שנאת חינם, לפעמים שונאים מישהו מישראל, אסור לשנוא שום יהודי. אתה שונא יהודי, אז על ידי זה, אתה, חס ושלום, גורם אבון של מכירת יוסף. חלקה יש? חשבתי. הוא עוד לא בגיל שש? טוב. איך אפשר לאהוב יהודי רשע? מה הוא אומר? איך אפשר לאהוב יהודי רשע? אבל אל תשנא, אל תאהב. אני לא אמרתי שתאהב את, לא רוצה להגיד את מי. את כל המאה ועשרים. אבל אל תשנא, אני לא שונא, אני מרחם עליהם. אני מרחם עליהם, והם הם ישוב בתשובה, הלוואי. מה, מחר בבוקר אנחנו נראה את לפיד עומד פה, מתפלל עם טלית על הראש, שני תפילין, רשי, רבנו תם. אנחנו נעשה חגיגה. זה יהיה ט"ו באב הכי שלם בעולם. מה קרה לך? זהו, אז צריך לחשוב עוד מהלך. אז אם כן, איך שיהיה,
זה מכירת יוסף. משה רבנו לקח את זה עליו. ידוע עוד דבר, דבר פלא פלאים. כך הגמרא אומרת, מסכת שבת, וכך גם הפסיקתא והירושלמי ועוד, שכל ביאת עמלק להילחם בישראל היה בגלל חילול שבת. ותכף נראה שיש קשר. הרי עמלק הוא אנטי יוסף. זו הסיבה שהם עושים מצעדים לאותו עניין. עמלק הוא לא יכול לסבול שמירת ברית, לא יכול לסבול ברית מילה, ולא יכול לשמור שבת. ככה זוהר אומר, אם אתה רוצה לדעת מי זה עמלק, מי נלחם בשבת, מי נלחם בקדושת עם ישראל, זה העמלק. ככה בשמעון בר יוחאי כותב באורך. מאיפה יש לנו? מה אומרת? כתיב, ועל נסותם את אדוני למור, יש אדוני בקרבנו עם העין, ויבוא עמלק. מיד הם עשו ברפידים, חנו ברפידים, רפו ידיהם מהתורה, איך שרפו ידיהם מהתורה, מיד בא עמלק להילחם בהם. ואז ויבוא עמלק. ועמלק הוא בא בשביל שיש חילול שבת. מה הקשר? זו גמרא אומרת שם. ויהי ביום השביעי יצאו מן העם ללקוט ולא מצאו. מה, דתן ואבירם הארורים האלה הלכו ופיזרו מן ואמרו יש מן. באו הציפורים ואכלו את המן. ויצאו מן העם חוץ למחנה ללקוט ולא מצאו. אז חיללו שבת. חיללו שבת, יצאו חוץ, אמר להם ואתם אל תצאו איש מפתח. אמר להם שבו איש תחתיו. אל יצא איש ממקומו ביום השביעי. והם עברו על זה, אז קרה מה שקרה. ועכשיו, לכן הגמרא עצמה שואלת, זה זוהר, זוהר חדש, פרשת בשלח. הזוהר שואל, אומר הזוהר הקדוש, אתה עוד פעם ישבת לי פה? עוד פעם? הפנקס פתוח. והיד רושמת, אמר את זה מישהו פעם. אז בקיצור, מה היה שם עם זה? אומר הזוהר הקדוש, קורא, בא עמלק, ויבוא עמלק, ולחם ישראל ביחידים, ויאמר שואל יהושע, ואחד לנו אנשים, שואל רבי שמעון בר יוחאי, מה קרה שהוא שולח את יהושע? תלך אתה תלחם, מלחמת מצווה. אומר, אלא ראה משה רבנו ורוח הקודש. למה עמלק בא עלינו? אמר, הוא בא להזכיר לנו מכירת יוסף. בא להזכיר לנו את העוון של מכירת יוסף. והעוון של ברית קודש, כי יוסף זה ברית. והקדוש ברוך הוא נתן לנו, עכשיו תבין מה שיש פה עוד סוד. אז הוא נתן לנו את השבת, שהשבת תכפר על עבירה של מכירת יוסף. לכן בשבת אדם צריך להיות שמח, ולאהוב כל אחד, בפנים חדשות, הכל. ולכן יש שם תפילת מוסף. מוסף, אומר הזוהר, זה לכפר על עוון מכירת יוסף. יוסף הצדיק, הוא תיקן לנו מוסף של שבת. הרי כל אחד תיקן איזה מוסף. ראש חודש, דוד המלך. וכן, החגים, אמרנו לכם, פעם האבות, כל אחד לקח איזה חג, תיקן לו את ה... למשל, יצחק אבינו ראש השנה. לכן אומרים, עקדת יצחק היום לזרועות חודש, וחצי, שישה שבועות נשאר, ראש השנה, צריך להתכונן, רבותיי. אז אם כן, בא עליו השלום, יצחק אבינו ותיקן לנו בראש השנה. משה רבנו את יום הכיפורים, תפילה של יום הכיפורים. כן, אז זה הדרך. אז יוסף, זה בא בשביל שבת. ראה משה רבנו. שהם באו להזכיר עמלק את מכירת יוסף, אמר, לא יעזור עד שיבוא, כך אומר רבי שמעון, זה דברי רבי שמעון, עד שיבוא אדם שהוא מזרעו, משורשו, מנשמתו של יוסף, הוא ישמיד את עמלק. לכן, ואומר משה ליהושע, שהוא מצאצאיו, והוא נשיא שבט של אפרים, תה אפרים, משה בן נון, בנו של יוסף הצדיק. אז שלח אותו שיילחם ואומר בעבור ברית מילה. בעבור המילה שלח את יהושע. אומר לכן זכה משה רבנו עכשיו שהקדוש ברוך הוא יתעסק בו. עכשיו אומר לכן עכשיו תבין. בית חנן אל השם בית האלה מור אומר רבי חיים בן עטר.
לימדה אותנו התורה מכל מילה בפסוק, מה עושים שהתפילה תעלה. תשימו לב, ואנשים לא שמים לב מה כתוב. הולכים לחפש כל מיני בבות, כל מיני איזה מטווחים, כל מיני איזה שליחים. זה להבדיל, להבדיל, הנוצרים ככה הם. יש להם דיסטנט, יש להם, הם אצלם הכומר, הוא השליח לדבר עם ההוא, אותו האיש. ואותו האיש, אתה יודע אם הוא מדבר, לא על העצים ולא על האבנים, עם גיינם הוא מדבר. אז ככה זה הנצרות. הנצרות בנויה על דת כזאת. אתה הולך לכומר, מתוודא, נמחל לך הכל. ככה זה. אבל אנחנו לא כך. נעומד אל הקיר, שלא יש דבר חוצץ ביני לבין הקיר. אם יש בן אדם, זה לא חוצץ. ואני מתפלל, השם יתברך מקירות ליבי, כי אתה שומע תפילת כל פה. ברוך אתה השם שומע תפילה, לא מישהו אחר. לכן למה? קודם כל, והתחנן. תתפלל בתחנונים. שתיים, תתפלל ישירות אל השם. כמו שהגמרא אמרה בירושלמי, לא תהה צובח, לא למיכאל ולא לגבריאל. תגיד לו, מיכאל תושיע, חס ושלום. גבריאל תושיע. הוא עזר רבי מאירי דווינה. לא, לא אומרים ככה. אתה מתפלל לקדוש ברוך הוא בזכות רבי מאיר. אבא שבשמיים, תזכור מה עשה רבי מאיר, כמה תורה למד, תזכור איך הוא מסר נפשו בשביל ישראל, בזכותו תרחם עלינו. תזכור את רבי עקיבא, וכן על זה הדרך. עננו אלוהי אברהם, עננו, עננו פחד יצחק, וכן על זה הדרך. דענה לדניאל בגובה דעריה ואתה, דענה לחנניה מישאל ועזריה בגועד תון וראיה קיטה, עננן, נכון? אז צריך להזכיר בזכותם. זה אבל אל השם, התפילה מכוונת אל הקדוש ברוך הוא. בכל התפילה מתחיל ברוך אתה השם, ומסיים ברוך אתה השם ומברך את עמו ישראל בשלום. הכל אל הקדוש ברוך הוא, לא דרך איזה מישהו. זה אל השם. אחר כך בעת ההיא תחפש שעת רצון, כמו חצות לילה, שעת רצון, אבל תגיד קודם תיקון חצות. בלי תיקון חצות אתה אומר זה, ושכחו אז בוכה על חורבן בית המקדש. הלילה ליל ט"ו באב, אין לנו תיקון רחל, אין בכי, יש שקט בשמיים. אז תפלל, תגיד תיקון לאה, אתה מצליח מזכיר לבני כוח, כי היה לתערוג אלפי כמים, כל יתר שופטני אלוהים מריבה ריבי, לדוד מזמור, למנצח בנגינות, אין נענך. ואחר כך תאמר, הלוויה יודע השם בכל לבב, אתה מצליח לנו דוד, בוא אלה מנצן לנביא, נו כמה דקות לקח, תגמור, תגיד לקדוש ברוך הוא, תרחם, תביא לי כסף, תביא לי ככה, תביא, הוא רוצה אישה, תביא לי אישה, מביא לו הקדוש ברוך הוא אישה, הוא אומר, אני לא רוצה אותה. אין שכל, לא, אין שכל. וכן על זה הדרך. אז, זמן תפילה, חצות, וכן עלות השחר. בעלות השחר זה שעת רצון גדולה מאוד מאוד, מי שמתפלל אז, בקש בקשה. וכן מנחה של שבת. ואני תפילתי לך אדוני את רצון אלוהים ברב חסדך, ולא צריך לחכות לערב, אפילו מהצהריים, זמן מנחה, פותחים את האחד, תבקש איזו בקשה קצרה, אסור להאריך בשבת, לא לשאול צרכה בשבת, כמו שמובא בשולחן ערוך יש פחת, אלא יגיד בקצרה מה שצריך, או יש לו חולה, לא עליכם או מה, זה בעת ההיא, ועוד למור. מה זה למור? שהתפילה תהיה מבוררת, שלא יגיד תפילה סתמית, כמו שמובא במדרש, וזה מצאתי אותו גם בירושלמי. היה איש אחד, היה הולך בדרך והיה עייף, היה שרב כבד, שלא היה כמוהו 92 שנה. והוא היה הולך לבד במדבר, ועייף מאוד, ויש לו מסע. איי, וצעק לקדוש ברוך הוא, היה לו איזה ממייה, שותה מים כל פעם, וכמה מים חמים מאוד היו כבר, התחממו, והוא הולך, והחול חם, הכל חם, ושמש קופחת על ראשו. אמר אבא שבשמיים, שלח לי חמור! והנה לו עברו כמה דקות, הגיע איזה ערבי, רומאי, מה אסמו, כתוב רומאי, זה היה בזמן הרומי. רומאי, מלא חמורות, חמורים יש לו, וגם חמורות, והוא עצמו גם חמור היה, ויש לו איזו חמורה שילדה בדיוק באותה שעה, ועוד לא עשו לה ברית מילה.
אז והיה חמור שהמליטה, בקושי הולך, אמר לו, בן היהודי, איך אתה הולך ככה במדבר, לאט לאט פרנצ'י כזה מבסוט. בוא, לקח את החמור, שם אותו על הכתפיים שלו, שתי ידיים מפה, שתי רגליים מפה, אמר לו, יאללה עוד רוב. זה התחיל לבכות, אני עייף, אני לא יכול ללכת, זה עוד שם עליי חמור. בא לבית המדרש לחכמי ישראל, אמר להם, חכמים, חכמים, תגידו, ככה אני מתפלל לקדוש ברוך הוא, עד שהוא עונה לי, עונה לי בהפוך, אמרו לו, מה היה? סיפר להם את הסיפור. אמרו לו, מה אמרת? אמר, אני אמרתי, תשלח לי חמור. אמרו לו, טיפש! היה לך להגיד, תשלח לי חמור שאני ארכב עליו. אתה ביקשת חמור, שלחו לך חמור. והחמור רכב עליו, למה שהוא אין לו שכל. לכן הוא אומר, למור. צריך להגיד, וגם מדרש רבה, בראשית רבה הביא את המעשה הזה. אבל העיקרו בירושלמי, להגיד את התפילה כמו שצריך. יאמר אותה תחנונים, הרמק עליו השלום. רבנו משה קורדבירו, בפירושו על הזוהר, כותב, תראה את ההבדל בין יעקב אבינו לעשיו. עשיו, שהוא בא, יעקב בהתחלה בא, אומר לאבא שלו, קומנה שבה ואוכלה מצידי, ועבור תברכך נפשי. קומנה, אומר לו, קומנה שבה. ויצחק לא מבין, פתאום עשיו נהיה כזה אינטליגנט, נהיה כזה, מה, הוא עבר איזה קורס לנימוסין וכל מיני זה, איך הוא מדבר בעדינות, השתנה כל יעקב זה, רק יעקב מדבר כך. גשנה והמושכה בני, והנה, איך יצא יעקב, ועשיו בא מצדו, ואומר, יקום אבי, ואוכל, יקום, הוא אומר לו הוראות. מתחיל לשלוח לו פקודות. אומר הרמק, תיזהר כשאתה הולך להתפלל לקדוש ברוך הוא, תוריד את הראש למטה, דבר בהכנעה, תגיד אבא שבשמיים, צדיק אתה על כל הבא עלינו, כי אמת עשית ואנחנו הרשענו. אני מתחנן אליך, מבקש ממך, בתחנונים, אפילו שאני לא ראוי, בבקשה תעשה לי את הדבר הזה. כמו שאמר הזוהר, ריבון העלמא, אנט! אלוה רב, וענה חובי רב רבין. אתה אלוהים גדול, ואני, עוונות שלי גדולים. יאה לאלוה רב, למסלח חובין רב רבין. מתאים לאלוהים גדול כמוך, לסלוח על עבירות גדולות. זה דברים שמרצים למעלה, והשטן לא יכול לקטרג. לכן צריך האדם להיזהר, כשהוא בא להתפלל, להתפלל בנחת, ברחמים. לכן אמר, ואתחנן, אני מבקש רחמים. אומר המדרש, יש 10 סוגי תפילה. מונה אותם אחד אחד, אל כל אחד מביא פסוק. אומר, מכולם רק תחנונים. מה הם? אומר אחד, שבעה. תראה בתהילים, יש הרבה, לשבעתי האזינה וכו'. שבעה. יש צעקה. ויש נעקה, וישמע אלוהים את נעקתם, ויש, ויצעקה, ויצעקו אל השם בצר להם, נעקתם. אחר כך יש רינה, לשמוע אל הרינה ואל התפילה. הוא מתפלל עם מנגינה קצת. למה מתפלל עם מנגינה? רבי יוסף חיים יש לו ביאור נפלא מאוד. הוא אומר, תראה בליל שבת, החזן אומר, עדותיך נהנו מאוד ותחנה בקודש, אדוני לאורך ימים. ומתחיל להגיד איזה מנגינה של התגדל. יש אומרים שבעתנו קבל, יש אומרים כל מיני פסוקים אחרים, לא משנה. ואז הוא אומר את הקדיש בניגון. מה קרה הקדיש בניגון? רק אנשים נרדמו, הרב דיבר כעת 3/4 שעה, הרדים את כולם. והילדים שיחקו ויצאו החוצה, הפכו את כל הבניין, הגבאי יצא 20 פעם, צעק עליהם ולא עוזר כלום. ואיזה, הדרשה הייתה ארוכה. אז מה קרה? אתה מנגן לנו. אומר רבי יוסף חיים, אתה באנו להתפלל? בא השטן. הוא אומר, אני כעת, הוא יקטרג על התפילה. מה אנחנו עושים לו? הוא לא אוהב שירים. לא יכול לסבול. הוא אוהב יללות. אשתו, קוראים לה למדיות, למדיות תף. אל תגלו את זה לאף אחד.
הזאתי, היא כל היום מייללת. לכן אנחנו בליל שבת שמחים. בליל שבת מדליקים אורות. בליל שבת מוסיפים עוד אוכל. בליל שבת שרים. אז הכל נגד מה שהיא עושה. ושמחים. עכשיו היא יללה. הוא שומע. הוא בא להתפלל, רואה שרים, הוא עושה איזה מנגינה, לפעמים שיר כזה, שיר כזה, מלחין איזה דבר. אומר, אלה לא באו להתפלל, בואו נלך, הולך מקום אחר. בסוף הולך להבימה, הולך לצפון תל אביב. אז אומר לכן, לשמוע אל הרינה ואל התפילה. לפני התפילה תעשה איזה רינה. לכן גם, תראה, זה מנהג ישראל קדוש. היו, כך אומר הזוהר הקדוש, כל בוקר, שני התפילה היו שרים. רבנו האחידה כותב, לפחות יאמר ידיד נפש אבא רחמן. אומר ככה מנהג בירושלים. לא היה להם זמן, אז לפחות ידיד נפש אבא רחמן, שרים אותו, אחר כך מתחילים תפילת שחרית. לא ישר בה אם מתחילים שחרית. למה? כדי לבלבל את השטן. אז לשמוע אל הרינה, זה רינה. זה גם כן נקרא תפילה קום אירוני בלילה לראש השמורות. אחר כך יש לשון פגיעה. ואתה אל תתפלל בעד העם הזה ואל תפגע בי. אחר כך יש שאדם מתפלל בלשון קריאה. קרא אל השם. ויקראו. וכן אז זה הדרך. יש קריאה. אחר כך יש גם, אומר המדרש, לשון נופל, נופל על פניו, ויפול, נפל על פניו, וכן על זה הדרך. אבל מכולם, תחינה. תחינה איך היא חשובה. לכן אמר משה רבנו, בא לפני פטירתו ואומר לנו, ואתחנן אל השם. למה? שמה הוא ביקש על ישראל, כשהערב רב עשו את העגל, אמר לו הקדוש ברוך הוא, בחנותי את אשר אחון, וריחמתי את אשר הרחם. מה פירוש לחנותי? זה לימד אותנו רבי עקיבא. איפה? גמרא אומרת, בסכת תענית, פעם אחת לא עלינו היה עצירת גשמים. עלה רבי אליעזר הגדול, אתה יודע, רבי אליעזר הגדול, ענק שבענקים, תלמידו של רבן יוחנן בן זכאי, ואמר 24 רננות ולא נענה. מה 24? ביום תענית, הרי במשנה בתענית תראה, יש שם עוד ברכות, שש ברכות נוספות. אבל יש לנו חי ברכות, ביום תענית הם מוסיפים שש. מי שענה ליונה, מי שענה לאבותינו במצרים, ברוך אתה השם, וכן על זה הדרך. המשנה מונה אותם. אז הוא אמר, 24 בשעת התענית, גמרו את העמידה, את חזרת השעץ, אמרו, הנה יבוא, אין קשר. אז הוא רמז לרבי עקיבא לעלות. רבי עקיבא עלה, אמר נפילת אפיים. והוא חיבר, אבינו מלכנו, אבינו אתה. אבינו מלכנו, אלינו מלך אל אתה. אבינו מלכנו, עשה עמנו צדקה וחסד למען שמך ואושיענו. מיד ירדו גשמים. התחילו העם להתלחש. מה קורה פה? ולעזר, בנהור כנוס. וציצה של אהרון הכהן, הכהן, ומצד אמא שלו ממשה רבנו. לא אמרה הגמרא שמשה שעלה למרום, שמע אותו, אמר היא רצון שיצא זה מחלצי. אמרנו, קדוש ברוך הוא, הוא מאהרון, אבל הוא יצא מהבנות שלך, מצד הבנות. אז רבי אליעזר, איך לא ענה? ורבי עקיבא בן גרים, אלא שאמר תחנונים, תשמעו מה זה. אסור לומר, ריבונו של עולם, נתתי צדקה, עשיתי ככה. היה אחד פעם לא עליכם, לא עליכם, שמעתי אותו, אמרתי זה כפירה. אמר בשמיים חייבים לענות לו. הוא עשה ככה והוא עשה ככה והוא מתחיל לתאר מה הוא עשה. אחרי חודש הלך לעולמו. אסור לדבר. אל תגיד עשיתי, אני לא עשיתי כלום, אני אפס. אבא שבשמיים אני לא מבקש בזכות שום דבר. לא צדקה, לא תורה, אין לי. לא אומרים ככה ביום כיפור, ואין בי לא צדקה ולא גמילות חסדים, לא מעשים טובים ולא שום דבר. אבל מה? אני, על חמך אני נשען. אתה רחום, אתה חנון, אתה ערך אפיים. זה כך צריך.
אמר, אבינו מלכנו, חוננו וענינו, חוננו זה חינם, תן לי צדקה. עשה עמנו צדקה וחסד. אחר אלה שטיפשים אומר, בואו נקרע את השמיים. היום זה הסטנד של העיתונאים, וכולם נמשכים אחריהם. קוראים את השמיים, קוראים את השמיים? תקרע את הלב שלך. וקראו לבבכם ועל בגדכם, ככה נביא יונה צועק. אז צריך לקרוע את המחסום שיש לנו, את טיפשות הלב. את זה צריך לקרוע. שמיים שומעים, השמיים פתוחים, אבל המקטרק צועק, צריך לסלק אותו. לא אמר הרב חידב, אנחנו אומרים עוד מעט שמחת תורה, אה? אז מה אומרים לפני ההקפות? ועל ידי ההקפות אלו תיפול חומת הברזל המפסקת בינינו לביניך. לא השמיים, חס ושלום. יש חומת ברזל שהשטן שם בינינו לבין השם יתברך. וזה עוצר את התפילה. אז צריך להתפלל בתחנונים. זה אמר, וחנותי את אשר אחון, ורחמתי את אשר ארחם. וזה מה שאמרתי לכם, כך מביא הירושלמי. חד, איך הוא אמר שמה? תן לי לזכור. חד חמר, אהב לי חד חמר, תן לי איזה חמור אחד. בא רומאי, ואמר לו ככה, אמר לו זהו. עכשיו אתה מבקש פרנסה, תגיד ריבונו של עולם. אני מבקש, איך אמר הרב חידה, תראה בתפילה שלו, שהוא תיקה לנו להגיד בימים נוראים, הגבאים עושים על זה כסף, פתיחת האחד של הפרנסה. מה התפילה שמה? פרנסה שלא יהיה בה שום בושה וכלימה, פרנסה שיהיה בה נחת והשקט ושלווה. ולא נצטרך לידי מתנות בשר ודם. זאת אומרת, זה אל השם, מתפלל לקדוש ברוך הוא ומבקש. וכן, למור, צריך לפרש. פרנסה בלי בושה וכלימה, אז רוצה פרנסה, ייתנו לו. אבל אוי ואבוי, מי יהיה הבוס שלו, הוא יעלנה, לא רוצה להגיד לכם מי. אתם כבר יודעים מי, מרחוב בלפור. ואז זורקים עליו נעליים, זורקים עליו זה, ומבזים אותו כל יום. וזה, ומקבל השפלות, ויש לו תלוש מזכורת, מה זה שווה? מקבל מכות, צעקות, יריקות, ביזיונות, חירופים, גידופים וכסף. ולא שווה, אני רוצה בלי בושה וכלימה. אני רוצה פרנסה שתהיה... וכן, אומר, תן לי בנים שכרים. הוא מביא לו, ולא עליכם, הולכים לעולמם. או אישה מפילה. אומר לו, כדוש כאן, אני הבאתי לך. תגיד, בנים שכרים, זרע של קיימה. לא שאחרי כמה שנים לא עליכם יקרה להם משהו, אלא שיעריכו ימים, ומראש תבקש. שיהיו ילדים שיעריכו ימים, ויהיו צדיקים, ויהיו חכמים, ויהיו חסידים, ויהיו בריאים. אבא עליו השלום, שהיו באים אליו, היה אומר, שיהיו בעלי מזל טוב, ויהיה להם בנים, ובני בנים עוסקים בתורה ובמצוות. עוד לא נולד הילד, אלבד עם מין בודה, עוד הביצה לא הוטלה, אבל כבר תבקש להלאה, שיהיה תפילה למור, שתהיה מפורשת, בנים זכרים, זה השקעים. מה זה בנים זכרים? מה יש? בנים נקבות? וכן. כן. יש בן שהוא לא בא לבית הכנסת, הוא כבוד נקבה. יש בן, לא בניח תפילין, נקבה. הוא לא לומד תורה, נקבה פתורה מלימוד תורה. וכן עשה הדרך. הוא אומר, לא, אני רוצה בנים זכרים. הרחמן, הוא יברך את החתן ואת הכלה, כשם שזכו לחופה, כך יזכו לבנים זכרים בקרוב. מה, יש בנים נקבות? כן, יש בנים שהם נקבות. לפעמים יש אמא, אל תפריע לי, לפעמים יש אמא שהיא, יש לה שבע בנים, ובן אחד ממרר לה את החיים. אומרת, הלוואי במקומך היה לי שבע בנות ולא אתה. צודקת, צודקת. אז זהו, זה העיקר, העיקר בנים. יש הרבי יצחק עטיה עליו השלום. שמעת עליו?
כתב ספר ויקרא יצחק על פרשת השבוע. יש לו פירושים נפלאים מאוד. אמר למור, מה שייך למור? מה אני, הוא צריך להגיד, בדרך כלל, וידבר אדוני אל משה למור, אמר לו הקדוש ברוך הוא להגיד לאחרים. וכן זה הדרך. צו את בני ישראל ואמרת להם, קורבני לחמי, וכן דבר אל אהרון ובניו למור, כה תברכו את בני ישראל, זה הכוונה, אומר לו הקדוש ברוך הוא, ואומר לו, לך תאמר את זה לישראל, לך תאמר את זה לאהרון, לך תאמר לפלוני. וכן פינחס בן אלעזר, לכן אמור, היא נותן לו את בריתי שלום. עכשיו כאן, והתחנן אל השם, והייתה היא לאמור. מה לאמור? מה שייך פה לאמור? זו השאלה שרבי יצחק עטייה מפרש. לאמור שייך, בגלל שדיברתי, תראה כמה צריך להיזהר, אומר משה רבנו. אמר לי הקדוש ברוך הוא, לך תדבר אל הסלע. ואני הקטתי את הסלע, ואמרתי מילה לא במקום. אמרתי שמעונה המורים, וזה הקדוש ברוך הוא רשם לו לפני פטירתו. הוא שואל את הקדוש ברוך הוא, למה? תפתח את המדרש על הפרשה שלנו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה מדבר? הנה, אתה עשית ככה. לפני זה אמרת לי, שלח נא ויד תשלח. אתה מסרב לי. והנה פה אמרת על ישראל שמעונה המורים. אמר משה רבנו, ראיתם? אמרתי שמעונה המורים, תראו מה קרה לי. לכן צריך להיזהר, רבותיי, עוד מעט, יום שני הקרוב, אני מקדים לכם מעכשיו, מי שבורח, יש כאלה בורחים לקראת הסוף. תדעו, יום שני הקרוב, אנחנו 40 יום לפני ראש השנה. האמת שזה שלישי, אבל עד שלישי בשקיע. אני צריך 40 יום נקיים בלי עוונות. דיברנו על זה פה השבוע, שהמעלה זה הזוהר הקדוש, המקור בזוהר פקודי רש ממתת. יש למעלה 40 מלאכים שדנים את האדם בהיכל השלישי. דיברנו על זה, היכל השלישי, שם יושב מלכיאל ועזריאל, ארבע רוחות, אחר כך מלאך קפצי ופדי, אסור להזכיר את שמם, אלה ארבעה. יש להם שם רשום הכל, מי יחיה, מי לא יחיה, מי יהיה חולה לא עליכם, מי יהיה עני, מי יהיה, השם יצילנו. והכל נגזר בראש השנה, הרי כך אנחנו אומרים, מי שלב, מי שקט, מי ביתו, מי לא ביתו, מי באש ומי במים. תראו מה קרה ביוון, קדוש ברוך הוא, כל זה מצלצל בפעמונים להזהיר. אנשים הלכו שם לפוש באיזו עיירה, גויים, לא יודע אם יש שם יהודים, הלכו לפוש. באה השריפה, והתחילה לחלות את הבתים, העצים, הכבישים, המכוניות, הכל לא השאירה כלום. ברחו לים, באה האש עד הים, שרפה אותם. חלק טבעו מהם במים, מהם באש. מתי זה התחיל? יום תשעה באב. אחרי זה מצאו אותם באיזה נקי, גם עוד חמור אחר, שם אין סדר, משטרה בלי זה. הביאו להם ספינות חיל הים, הביאו להם זה, פינו אותם, 26 איש ואישה היו על איזה ספינה, באו, הגיעו לאיזה צוק, מתברר ששם יש בור, עומק 15 מטר, נפלו בפנים מתו. אז אם לא זה, סכינה. אחרי זה, ספינה שנייה הגיעה, העמידה אותם שם, באה אש, שרפה אותם. תפסו, מצאו את הגופות, כולם מחובקים יחד, 26 אנשים מחובקים ושרופים. מה זה? זה כל זה נגזר בראש השנה. גם גוי בראש השנה נגזר. רק עדיין עד כיפור אפשר לשנות קצת עם הרבה עבודה. אז כמה צריך להיזהר? לכן אדם ייזהר הפה שלו, הפה, לאמור, שלא יוציא מהפה איזה מילה, פתח פיו לרעה, משלם על זה. אז לכן אנחנו עושים אתרה, באתרה הזאת עושים כשם שהסכימו והתירו לכם בדין של מעלה. אומר הזוהר, 40 מלאכים מתקבצים ברגע שהוא חוזר בו. אומר, אני דיברתי לא טוב, נדרתי, נשבעתי, הוצאתי מפי דבר לא בסדר, דבר נבלה, דבר איסור. אני חוזר בי, אבא שבשמיים, תעשו לי אתרה. אז אומרים לו, כשם שהסכימו בתוכנית של מעלה, מתקבצים 40 המלאכים למעלה בהיכל השלישי.
ומתירים לו. זה המילים של רבי שמעון בר יוחאי. אז תראה מה זה. אבל אחרי זה 40 יום, זה נקי. זה יזהר להיות נקי נקי. בלי שום עבוד. אחר כך עוד פעם 40 יום לפני יום הכיפורים. זה בעוד שבועיים בעזרת השם. יוצא יום חמישי כ"ח לחודש. זה ערב יום כיפור מוקדם. ערב יום כיפור קטן מוקדם. הרי ערב ראש חודש אלול יוצא ביום שישי. לא צמים ביום שישי. במקום זה צמים ביום חמישי. ביום חמישי נעשה פה בלי נדר גם כן. התרה. 40 יום לפני יום הכיפורים. אז ביום שני לא לשכוח. נעשה התרה. מי שלא יכול, אז עכשיו נעשה בשביל, יכוון, בשביל 40 יום, אז יש לו יותר מ-40 יום. צריך לשמור את עצמו, לא להוציא מהפה דברים אסורים. אז זה, לכן דיבור צריך להיזהר. לכן אמר אתה חילותה. מה זה החילותה? חילותה לשון חולין להלל את השבועה, להפר שבועה. מה פירוש? לא יחד דברו. מה? המדרש אומר כאן בפרשה שלנו, אמר לו הקדוש ברוך הוא יש שתי שבועות. אני נשבעתי שלא להכניס את ישראל לארץ, ונשבעתי שאתה לא תיכנס, וחס ושלום לאבד את ישראל. את שתי שבועות אני לא מפר, תחליט איזה מהם. שמע כך משה, אמר יובד משה, תראו איזה מילים, ואלף כמוהו, ולא יובד אחד מישראל. תראו איזה אהבה הוא אוהב את עם ישראל. יובד משה ואלף כמו, תביא אחד כמו, הוא אין. ולא יובד אחד מישראל. אז הוא אומר, משה רבנו הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, אני נשבעתי ליתרו שאני נשאר. ויואל משה לשבת את האיש. מה זה ויואל? הגמרא אומרת לשון שבועה, עלה. ייתן השם אותה לעלה ולשבועה. עלה פירושו שבועה. אז נשבעתי ליתרו. מה עשית? אמרת לי, תעשה התרה. בסדר, אז גם אתה עכשיו נשבעת, תעשה התרה. אתה חילות, אתה אמרת לי לעשות התרה, אז תעשה גם אתה התרה. בסוף אמר לו הקדוש ברוך הוא, תשמע, זה לא הולך. אם אתה נכנס לארץ, ישראל חס ושלום יחטאו, אני לא אוכל להחריב את בית המקדש. כי הגמרא אומרת בסוטה דף ח' זה, למה היא דכתיב לישרים נבא תהילה, זה משה ודוד שלא שלטו אויבים במעשה ידיהם. אז אם הוא היה בונה את בית המקדש, בית המקדש לא היה נחרב. ממילא, חס ושלום, מה היה עם עם ישראל? לא היה לנו חלילה, לא היינו באים לעולם בכלל. אז שאל אותי אחד, מה זה נפלה אבן השבוע, הלא בכותל המערבי? לא, אמרתי לו, סליחה, אתה לא מעודכן. זה האבן הזאת לא של דוד, לא בנה אותה דוד. היא בגודל חצי מטר, קטנה, זה אבן של אחרי הורדוס. זה בנו את זה אחר כך, תקופה מאוחרת יותר. ההורודיאנית, הגוליאנית, אני יודע שהוא אסמו, גלאזר, סטלבך, אלה בנו שם אחר כך. זה תוספות, תראה, זה אבנים קטנות, זה לא אבנים העיקריים של הכותל. אבנים של הכותל, אף אחד לא שלט בהם. אז זה מחכה לנו הכותל המערבי, נו. אז אומר לכן, זה התרת השבועה. מה עדיין מה? עדיין שזה נפל, זה לא אומר כלום? זה לא? בטח שזה אומר, הוא אבוה. אתה יודע טוב טוב מה זה אומר. רק אל תן לי שעכשיו יבואו, יתבעו אותי העיתונאים והזה, אל תעשה לי כעת בלגנים. מהרם שיף מטרץ. מה זה אתה חילותה? תשמע מה אומר המהרם שיף, תשמע איזה דבר לימודי. הוא אומר עכשיו שניים, באו שניים. אחד אומר, אתה מוכר את זה? אומר, כן. בכמה? אומר, אני מוכר באלף. אומר, לא, לא, אני אתן לך 600. אומר, לא, לא מוריד. טוב 700? לא. אז מה הדין? בחוסר משפט מובא הלכה. אם אמר לו, טוב, בוא, יאללה, בוא. ולא אמר לו כסף. מי אמר כן, בוא? אם המוכר אמר, בסדר,
אז המוכר הסכים למה שאתה הצעת. ואם הקונה אמר בסדר, אז הקונה הסכים למה שהמוכר הסכים. הבנת? אז אומר משה רבנו, אתה אמרת לי קום לך מצרימה, ואתה הבטחת לי שאתה זה, אז אתה צריך להכניס אותי לארץ. כי אני לא הסכמתי ללכת. אתה כאילו בכוח שלחת אותי. וזה כך כותב החוזה משפט, בסימן דרש כף א'. אומר שכר עגלון, אמר לו, כמה עולה מפה לצפת? אמר, לא, לפי המחירון אתה רוצה? 600. אתה יודע מה, אני עושה לך ב-600. אומר לו, לא, 400. תבקח איתו. סוף סע. מה סע? מה התכוונת סע? מה שהוא אמר סע. לא מה שאתה אומר סע. כי אתה הסכמת. אז זה הכל תלוי מי אמר סע, אני נוסע. אם הוא אמר אני נוסע, אז הוא הסכים למחיר שלך. אתה אמרת לו סע, אתה הסכמת למחיר שלו. ככה הלכה, סבר וקיבל. היה עליו השלום רבי יצחק לבן. יש בעלי התוספות, תראו, יש את זה בכמה מקומות בתוספות. שזה במסכת יבמות עין א', שבזה בזבחים, גם כן עין ג', הראש עליו השלום בקידושין, מביא בשמו, הוא היה מגדולי בעלי התוספות, רבי יצחק הלבן, הם כותבים רי הלבן, מה זה רי הלבן? שועד הלבן. מה, יש לבן ויש אדום ויש כתום, מה, לפי צבעים, מהם מתי אנחנו שמים צבעים לרבנים? אין, אלא רבנו יוסף חיים כך כותב, גם הריטב"א כותב, הרמב"ן ועוד, מכתובות יש את זה. הוא היה תלמידו של רבנו תם, תלמיד מובהק, והיה גאון גדול, ענה בתורה. והנה, שנה אחת, הוא היה בעל רוח הקודש. ביום כיפור, אמרו לרב, הרב תעלה, התפלל נעילה. עלה להתפלל נעילה. התפלל, סיים תפילת נעילה, עמד מול האחד, התחיל לצעוק. אבא שבשמיים, תרחם על עם ישראל. כמה אנחנו סובלים, כמה אנחנו הגויים עושים לנו צרות. ויש חלילה יהודים רחוקים מדת, מתורה. אם הוא היה בימינו, וואל, מה לא היה צועק? על מה שידידיה התכוון, ועל המצעדים, ועלה, ועל, ועל, ועל. התחיל לצעוק ולבכות, לבכות, כולם בכו איתו. ולא הבינו מה קרה השנה, הרב חרג ממנהגו, ומעריך ומתפלל ובוכה, וכולם בוכים איתו. תרחם בבקשה, תרחם עלינו. זה היה רבי יצחק הלבן. פללו ערבית, ברך אותם, הוא איש, איש למקומו. הוא הגיע הביתה, והנה בא צו מהמלך. מה היה עם מחשמו וזכרו? המלך שמה, זה היה בגרמניה. הלא אז, ידעו, גרמניה וצרפת, יש להם גבול משותף. והם היו הרבה נלחמים אחד עם השני. רובע אלזס, זה פעם זה היה כובש, פעם זה היה כובש. למה שם יש קרקע פוריה. אז הם בעיקרם, בעלי התוספות היו בצרפת, חכמי צרפת הם נקראים. אבל הם היו גם, חלק מהם, או חלקים מצרפת, היו תחת ממשלת גרמניה, בוואריה. מה שמו וזכרו. זה ביקש ביום כיפור תרנגול. הלכו להביא לו תרנגול. מצאו תרנגול צבעוני. אמר לו, לא, אני רוצה לבן. מה אכפת לך? מה יש טעם? אתה שמעת פעם שיש טעם אחר לתרנגול באיזה צבע? תגיד לי, ביצה, יש פתגם בערבית, ביצה, יש ביצה חומה עם קליפה חומה, יש ביצה עם קליפה לבנה. יש הבדל בטעמים? לא. זה ביצה וזה ביצה. כמו המעשה במדרש איכה, ההוא שאכל הביא גבינה, הרומאי, ואמר לו איזה גבינה של עיזה לבנה, איזה גבינה של עיזה שחורה. אותה גבינה, יא אבן אל-מנעול, מה אכפת לך מי ומה? מה עשה הילד הזה היהודי? הביא לו שני ביצים, אמר לו איזה תרנגולת לבנה, איזה תרנגולת שחורה. אז זה כעס. אמר איפה התרנגולת? אמרו לו אל תשאל, היהודים יש להם יום כיפור, והלכו, חיסלו לנו בכל הכפרים, את כל התרנגולים הלבנים, לא נשאר תרנגול אחד לבן בכל גבול צרפת. ככה היהודים עושים לי פה במדינה, מה שהם רוצים, עושים. אין דבר כזה. שלח לרב, אמר, אתם חיסלתם לי את התרנגולים, אני מבקש ממך,
תוך שלושה, עוד שלושה ימים, יש לך 72 שעות מהרגע הזה, או תוך שלושה ימים אתה מביא לי 300 תרנגולות לבנות. ואם לא, כל היהודים מגורשים, שבעה הראשי הזה תולים אותם, ואת הרב חס ושלום, חלילה וחס, דימה מה שלעשות למרדכי, וזה בא המן, כל דור יש המן שלו, ממש, ימוב זכרו. טוב, הרב קיבל את זה, מיד שלח לבוא לבית הכנסת, לאכול משהו, לבוא לבית הכנסת, יום, תפילה, ליל תפילה, אל תעשו סוכות, אל תעשו כלום. יש גזרה על כל עם ישראל, עד שתתבטל הגזרה. אל תדאגו, אחר כך נעשה סוכה. נתבטל הגזרה, נבנות סוכות. באו כולם לבית הכנסת. אז אמרו, זה מה שהרב התפלל בנעילה, עכשיו הבנו. מיד מה עשה, אבל לא יושב בשקט. שלח תלמידים שלו, לא אמר, כמו יש כאלה טיפשים. אומר, תשב, השמיים ירחמו. לא, אתה צריך לפעול. שלח 10 מתלמידיו, זריזים וככה חברמנים, אמר, רוצו, תסעו לכל הכפרים שבסביבה, תאספו תרנגולים. אמרו הרב, אין, רק שחורים או אדומים. אמר, תביאו, תביאו לי 300 תרנגולים לכאן, לחצר של בית הכנסת. אל תדאגו. הלכו, נסעו, תוך יום, יומיים, לא עבר 24 שעות, 48 שעות, היו 300 תרנגולים. כולם צבעוניים. איזה צבעים? אחד מחברון, אחד מרמלה, אחד מעזה, אחד מדרל בלח, אחד גם בא מטורקיה, הנכד של רדואן. אשתו הבליטה תרנגול. רבה טוב. קיצור, הגיעו. אמרו לו הרב, אבל אלה, הוא, המלך כתב באיגרת לבן. לא עסק שלכם, תשתקו. בלילה הבאה, סגר את כולם בבית הכנסת. פלל ליד האחד, סגר את כולם בבית הכנסת, הלך לבית. אמר, לכו הביתה. לכו הביתה, באו בבוקר, כל התרנגולים נהיו צבע לבן. פתאום באו כולם לראות את הנס הגדול הזה. הלך, שלח מיד למלך. אתה ביקשת תרנגולים, שלחתי לך 303, על צד שאולי שזה שלושה עם רגל עקומה, אז יש להחליף, החלפות לעשות. שלח לו. אמר לו המלך, בגלל שהשם עושה לכם ניסים, אז אתם עושים ככה. אני יודע שאין לכם תרנגולים לבנים. מאז קראו לו בעלי התוספות, אפילו הראש קרא לו כך. ראי הלבן, לכן תמצא בגמרא, בתוספות, בדברי הראש, הריטב"א, הרמב"ן, כולם, בכתובות יש, מ"ב, סמ"ך ג', שם מובא ראי הלבן, זה היה. אומר, זה לאמור, צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא. עכשיו, ברשותכם, נדבר על 10 הדיברות, כי יש לנו עוד הרבה מה לדבר, אבל נעשה את זה קצר. יש הבדלים בין 10 הדיברות של פרשת יתרו לפרשת בית חנן. מה ההבדלים? ביתרו יש לנו עקב תיבות, 172 מילים, כמניין עקב, והם באותיות, כתר אותיות, תספור את האותיות שבעשרת הדיברות, כתר. למה כתר? יש שם תרי"ג מצוות ועוד 7 של דרבנן. איפה 7 דרבנן? אז המפרשים כתבו שהם נרמזו באותיות אשר לרעך. הרי במילה וכל, נסיים, לא תחמוד בית רעיך וכו', וכל אשר לרעיך, וכל זה תרי"ג, אשר לרעיך זה עוד 7. אשר, כך אשר לרעיך, הנה דרבנן. מה? א', אבלות, לא עליכם, יום ראשון הוא דאורייתא. שאר, לכן לא מניחים בו תפילין, לא עליכם. שאר הימים דרבנן, זה א'. שין, שמחת חתן וכלה, שעושים 7 ברכות, זה חכמים תקנו. חופה זה מהתורה, אבל 7 ברכות, זה חכמים תקנו, שישמח את הכלה 7 ימים. אחר כך רש, רש רחיצה, נטילת ידיים. אני בא לאכול, צריך ליטול ידיים. שקידשנו אותה וציוונו על נטילת ידיים. איפה כתוב בתורה נטילת ידיים? לא כתוב. אבל כתוב, ועשית ככל אשר יורוך. זה מצווה דרבנן, זה חמור מאוד. על דרבנן למדנו השבוע.
הרמב״ם כותב, מנדים בשמיים. אם אדם מזלזל במצווה של דרבנן, שב אצילנו. זה אחד הדברים צריך להיזהר. זה אשר. אחר כך לראיך, למד רש, עין חף. נכון? שנו עוד ארבע. למד, מה זה למד? לחם, לחם של גוי. אדם שימצא בחוץ לארץ או פה, אסור לאכול פת, פת של גוי. אלא אם כן, יהודי השליך שם כסם, או יהודי הדליק את, את התנור, מותר לך לאכול. אני לא מדבר כעת על כשרות. בצרפת אסור לאכול. באירופה כולה אסור לאכול לחם. כל הלחם שומן של חזיר, יש על הלחם. עושים אותו מבריק, עושים אותו זה וכו'. אחר כך רש, רשויות. מה זה רשויות? צריך לעשות עירוב. מי תיקן עירוב? חכמים. שלמה תיקן עירוב. אז עירוב זה השקל שם מצווה וברך. שם מצווה וציוונו על מצוות עירוב. גם עירוב תבשילים, אבל זה מדבר על עירוב חצרות. אומר עירוב סתם. זה רש. אחר כך יש לנו עין וחף. עין וחף זה חגים יפים. עין זה עם העמלק. מחיי עשמו. מה יש בעמלק? פורים. קוראים מגינה. שקדשם מצווה וציוונו על מקרא מגינה. איפה קציבה אותנו? מרדכי היהודי תיקן. קיימו וקיבלו היהודים עליהם, על כל דברי האיגרת הזאת. אז זה דרבנן. וכף כהנים. כהנים זה בחשמונאים. הלו! בחנוכה אנחנו מברכים כל לילה על הדלקת נרות, בידיקו נרות. מה עוצוב יהיה? וכן הרואו, תעוררת. אז הוא אומר, זה מדליקים נרות, זה מדרבנן. ויש שיטה אחרת, יש אומרים, הבאג הביא אחרת. אומר, יש ה אשר לריך. אומר, יש הדלקת נר חנוכה, הדלקת נרות שבת, גם זה לא דאורייתא, זה דרבנן. ורינה זה הלל. זה הלל בראש חודש, זה דרבנן. וכן, יש לנו גם כן רחיצה, זה גם כמו שאמרנו, עירובין, וגם ברכות הנהנין, שאנחנו מברכים, העץ, האדמה, שהכל, זה חכמים תקנו לנו והכתבו, כל הנהנה מהעולם הזה ולא ברכה, כאילו מעל, כאילו גזל לקדוש ברוך הוא, שנאמר, גוזל, וחבר הוא לאיש משחית, גוזל אבי ואמו, ואמר אין פשע, חבר הוא לאיש משחית, לרועם בנבט שישת ישראל. עכשיו הכלי הקר, עליו השלום, תזו, הכלי הקר היה גאון גדול, הוא היה חבר של השלה, הוא חי לפני 400 פלוס שנים, 400, הוא היה תלמידו של רש"ל. אם אתם זוכרים, שבוע שעבר דיברנו על רבנו הארי, הזכרנו אותו, הכלי הקר היה גאון אדיר. אז הוא כותב, מה ההבדלים שיש, למה יש הבדלים? שמור וזכור. הרי בפרשה השבת נקרא שמור את יום השבת תקדשו. ביתרו כתוב זכור. איך זה? הגמרא אומרת שמור וזכור ודיבור אחד. מה שאין הפה יכול לומר ואין האוזן יכולה לשמוע. ככה אנחנו אומרים בקבלת שבת. שמור וזכור ודיבור אחד השמיענו. כל הכבוד. אז הוא אומר, מה זה שמור, זכור, שמור? יש אחר כך גם כאשר ציבך השם אלוהיך. שמה ביתרו לא מובא כאשר ציבך. זה עוד שינוי. אחר כך יש שינוי שם, שני. למעלה אמר, כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, כאן הוא אומר, כי עבד היית בארץ מצרים. איפה כי ששת ימים? שינוי. הוא הביא את השינויים. וכן, למען ינוח עבדך ואמתך, פה למען ינוח בשורך וחמורך. גם שור וחמור צריכים לנוח. טנדר לא משנה. אין אדם מצווה על שביתת כלב. כן. אחרי זה, לא תחמוד, אצלנו כתוב ולא תתאבה גם. שמה לא כתוב. ועוד, יש שמה הקדים אשת רעיך לפני לבית רעיך. לא תחמוד אשת רעיך. ותחמור בית רעיך בכל אשר רעיך. אצלנו כתוב קודם אשת רעיך, איפה אצלנו? ויתחנן.
אחר כך לבית רעך. ועוד יש הכי בולט, זה ווים של ארבע ווים. איפה? לא תרצח, ולא תנאף, ולא תגנוב, ולא תענה, ולא תחמוד. מה זה הוו? אז הזוהר עליו השלום כך כתב. יש פה ארבע ווים, כל וו שש, כפול ארבע, 24. בא למשה רבנו להגיד, תדע, כל התנ"ך זה בהר סיני. אל תגיד, זה לא מהר סיני, זה ככה, זה ככה. מחשמם וזכרם, יש חוקרים באוניברסיטה, מה אסמו, תקטענם. והוא אומר, חומש דברים, כאילו חס ושלום, זה לא מהתורה. כל מי שאומר אות אחת לא כתב אותה משה רבנו, הרי זה כופר בתורה. ולא מצטרף למניין. הוא הדין, אם אומר שאיזה נביא אמר מדעתו סתם כתב מה שכתב, הכל ניתן למשה רבנו בהר סיני. אז אומר, תדע, גם הכפדלת ספרים, מה זה כפדלת? זה התנ"ך, הוא 24 ספרים, הכל שמה רמוז בתוך התורה. אז למה יש וב? אומר הזוהר, תשמע מה הוא אומר. אומר, דיר בלק, לא תרצח. למה אם חס ושלום אדם יגיד הוא ירצח, אין דבר, מותר פעם לרצוח, חד פעמי, כאילו הוא ירצח, אחר כך יבוא ולא תנאף. ולא תגנוב, וב, וב. עבירה גוררת עבירה. זה הולך, חביבי, מתחיל אחד, אתה לא יודע איפה זה נגמר. אז דיר בלק, לכן יש ובים לומר לך, ולא תרצח, ולא תנאף, ולא תגנוב. זה הבבים, עבירה גוררת עבירה. תתחיל תרצח, גומר ולא תחמוד. אך אומר, עוד שאלה שאל, עזור. אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. מה? היה צריך לומר, אנוכי השם אלוהיך אשר בראתי שמיים וארץ. הרי למה אנחנו עובדים אותו? כי הוא הבורא, נכון? אז הוא הבורא, צריך להגיד, אשר בראתי שמיים וארץ. אומר לו, אומר רבי שמעון, את זה לא ראינו. הקדוש ברוך הוא אומר לנו דבר שאנחנו יודעים. אנחנו ראינו, אותו דור, ראו בעיניים איך פרעה מקבל 10 מכות ואיך משה מוציא אותם ואיך קורע את הים ואיך מביא אותם להר סיני. אז זה ראינו. לכן אמר אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. זה התירוץ רבי יהודה הלוי תירץ בהכוזרי, ככה הוא כותב. אבל הזוהר אומר שהראה לנו, תקשיב, בהר סיני הראה לנו את השמיים קרה, את השמיים, כמה כן קרה את השמיים. קרה את השמיים, יש מאה שמיים, והראה לנו את הכיסא שלו, והראה לנו שהוא אחד יחיד בעולמו. אז, ואומר הזוהר, זה נגד מה שהיום יש כאלה עושים, אומר, יש לי הוכחות. אין הוכחות, אומר רבי שמעון. יש אמונה. הקדוש ברוך הוא בהר סיני, כולנו, נשמותינו היו שם, והראה לנו בעיניים את כל הרקעים, ואת כל המלאכים, וכל האוצרות, והראה לנו שאין אף אחד, רק הוא, אין עוד מלבדו. אז ועד ניטע בנו האמונה. איך אנחנו יודעים? כל מי שמרגיש בליבו אמונה בשם יתברך, ואומר שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, זה נשמתו הייתה בהר סיני וראתה. ולכן זהו. הרלב"ג תירץ עוד תירוץ. שזה בריאה שהייתה, הייתה בשביל ישראל. לכן אשר הוצאתיך זה גם אשר בראתי את השמיים והארץ. היה עליו השלום, אספר לכם סיפור לשבת. היה עליו השלום פה בשכונה לפני 120 שנה. רבי יוסף ידיד הלוי, עליו השלום. הוא היה רב השכונה בבית הכנסת אברהמוב, ברחוב יחזקאל, איפה יש מדרגות מכאן ומכאן, כמה שש מדרגות, חמש מדרגות, יש מפה ומפה, אברהמוב. שם היה בית דין שלו, בית דין, שם ישב רבי שלמה לניאדו, שם ישב רבי עזרא עטייה, שם ישב מרן חכם עובדיה, וכתב את ספר הליכות עולם. היה להם בית דין שם, בית דין הספרדים היה שם, בירושלים. הוא היה רבי יוסף ידיד הלוי, היה איש קדוש, והיה עני מרות.
אבל שם היה גר, בחצר, היה לו דירה, הוא לא הולך לדירה. כל השבוע, ממוצאי שבת, עד יום שישי בצהריים, היה בבית הכנסת. שם ישיבתו, שם בית הדין, שם מלמד, שם חיבר את ספריו. רק ביום שישי היה הולך להחליף בגדים, מקווה, ובלילה הולך לבית, שם עלן. כל השבוע היה לו חדר בבית הכנסת, שם ישן. והנה, פעם אחת בא הבן שלו, עליו השלום נפטר, הכרנו אותו בשנועו, בא יום אחד, סידר לו ככה את החלוק, היה לו חלוק פסים, סידר לו את המצנפת שתהיה מסודרת. אמר לה, מה אמר לו אבא, אני רוצה לסדר אותך יפה וזה, והוא לא יודע מה, הוא לומד, יושב לומד. סידר לו את הזקן, שלא יהיה איזה שיער ככה, שיער למעלה, למטה, וזה. הביאו מצלם, אז לא היה מצלם, קוראים לזה צלמוניה. וצילם אותו. והוא לא הרגיש נהדר. לקח שבוע, אז היה עד שמפתחים פילים, לוקח שבוע, זה עוד זריזות, שערי זריזות. אחרי שבוע הביא לו את התמונה, אבא תראה. אומר לו, מי זה? הוא לא יודע. אומר לו, מי זה? אמר, אבא זה אתה. אתה זוכר שידעת לך את הזקן, וזה צילמתי. אומר, אוי ואבוי, לא תעשה לך פסל בכל תמונה. וואי, קרה את זה. אבל נשאר העתק, עשוי העתק, וזה יש לנו היום תמונה אחת יחידה שלו, זה שלו, עליו השלום, ככה היה קדוש. עכשיו נחזור עוד פעם, רבי יצחק עתיה, ויקרא יצחק כותב, אומר, מה יעשה התורה מצווה אותנו כבד את אביך ואת אמך, הרבה שואלים, מי שלא זכה לראות את ההורים שלו. או למשל אני עכשיו, אין לי לא אבא ולא אמא, מה אני אעשה? לפני 30 שנה אמא שלי נפטרה. אני רוצה לקיים מצוות כבד את אביך ואת אמך, אין לי. מצטער, ושכרה גדול מאוד, למען יאריכון ימיך. אומר, יש, אל תדאג. אומר, יש. כתוב הפסוק, המדרש אומר, ותראה השם יכבד, תכבד תלמיד חכם, כאילו כיבדת את אביך ואת אמך. אומר, על ידי שנזכה לכבד תלמידי חכמים, נזכה בעזרת השם, לקיים עוד מצוות, חזקו ואמצו, שבת שלום, וביום שני יש פה התרת נדרים, חזקו ואמצו, וחיים טובים ושלום לנו ולכם. סליחה, אל תתקרבו לפה, אני צריך אוויר. סליחה, סליחה, תשב במקום. כן, רבי חנניה, נו. אני רק אשמע, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך, ירבע